נטוורק. זה נשמע שכמו איזשהו מפגש של אנשים שאין להם עבודה, או מפגש של אנשים שמחפשים עבודה. אבל למעשה, נטוורקינג זה מפגש שמקדם את המערכות יחסים שיוצרות עבודה. עכשיו בואו נשים את זה רגע בצד ובואו נבין רגע שגם מנכ"לים בכירים ואנשי עסקים, ראשי מדינות, לכולם יש את המעגלים של הנטוורקינג שלהם. כדי לקדם דברים בין מדינות, הם חייבים להתכנס לתוך מה שנקרא השולחן העגול, או להתכנס לחדרי חדרים. מה שקורה בעסקים הקטנים, שהם חושבים שזה בזבוז זמן, בזבוז כסף, והם לא מבינים שזה כמעט הדבר היחידי הזול שיכול לקדם את העסקים שלהם. עולם הנטוורקינג הוא עולם חשוב ביותר לעסק הקטן, כי הוא בעצם מייצר זרימה, הוא מייצר תנועה, והוא מייצר רשת של קשרים, גם של המלצות מפה לאוזן, וגם יצירת הפניות, ובעיקר קשרים איכותיים שפותחים את הדלתות למקומות שאין סיכוי שהם היו מגיעים אליהם לבד, מבלי להוציא אלפי ואפילו עשרות אלפי שקלים.